מי בשבילך מוסלמי? מישהו שהוא מוסלמי? תודה שהצטרפתם. תשאירו ותהיו מאושרים. הרי קרישנה, תשאיר, תשאיר. הרי קרישנה, קרישנה, הרי הרי. Hare Krishna, everybody. I got a surprise for you. I just found a rare footage from the Middle East, which I haven't rendered yet. You're gonna see how a Muslim woman together with her whole family reacts to the Hare Krishna chanting. They ask me some nice questions. Let me know down in the comments below what you think if I should release more videos like that. Hare Bol. Hare Krishna is a shira by yoga or meditation כדי לקשור את עצמנו לאלוהים. אלוהים הוא אחד. ויש המון שמות לאלוהים, אל רחמן, אל קרים, אל כביר. אז בתנועה, בתרבות של היוגה, לאלוהים קוראים קרישנה, רמה, ויש גם המון המון שמות. כן, כן, בטח, בטח. Hare Krishna, thank you so much for joining. We've been live on YouTube, now we're live here on Instagram. Please share the link, like, subscribe. Hey, Hare Krishna, אלן, מעניינים. אז מה בעצם השירה הזאת של Hare Krishna? זה השירה להגיע בחזרה לאלוהים, לקשור את עצמנו לאלוהים. אלוהים הוא אחד, להילה, אילה, אילה, ויש לה המון המון שמות, המון תיאורים. אז בתרבות של היוגה, התיאור לאלוהים הוא זה שהוא קרישנה. קרישנה הוא הכי אטרקטיבי, הוא הכי יפה, הוא הכי עשיר, הוא הכי כביר, כמו שאומרים בערבית, אללה וקבר. אז ורמה זה הכינוי לאלוהים שהוא מצביע על כך שהוא הוא תמיד נהנה. לאלוהים אין מה לעשות, הוא לא צריך לעבוד, הוא לא צריך לדאוג לכל כך הרבה דברים. הוא דואג רק לזה שתמיד שמח לו, וכל מי שמצטרף אליו, הוא גם נהיה שמח. אז השיטה של היוגה היא בעצם, מה המטרה של היוגה? זה להגיע בחזרה לאלוהים ככה שאנחנו נהיה מאושרים. כרגע אנחנו מחפשים אושר, אבל אנחנו מחפשים אושר איפה שאין אושר. מחפשים אותו בגוף, בג'יסם. אבל אנחנו לסנא אל ג'יסם. ואם אנחנו מחפשים אושר איפה שאין אושר, בגוף, אנחנו אף פעם לא יהיו מאושרים. אז השיטה של היוגה היא באמת מעצימה את הקשר הזה לאלוהים ולמה שאנחנו. אנחנו אבדולה, אנחנו הנשמה שמשרתת את אללה, את אלוהים. והשיטה הזאת היא לא בשביל דת מסוימת או קבוצה מסוימת של אנשים, בשביל כל הדתות, בשביל כולם. זו השירה של השמות של אלוהים, של אללה. וכל אחד בכינוי שהוא נותן בתרבות שלו לאלוהים יכול להצטרף. אנחנו קוראים לאלוהים קרישנה, באסלאם קוראים לאלוהים רחמן, אל רחמן. אז גם אנחנו שרים הרי קרישנה והרי רמה, גם מאוד מאוד דומה. אז שרים ומאושרים. ואפשר, אתם יכולים גם לראות ולבדוק יותר על התרבות. יש אנשים לא מאמינים שיש אלוהים בכלל, כן. יש אלוהים בכלל, אבל כשאתה אמרת לי, אני התבלבלתי שם. הם עבודים, אבל... יש אלוהים, יש עוד 99 מה שהם. כן, 99, ואחד סודי. אחד סודי זה... כן, כן. קוראים לו רב. אוקיי, אז סיפרתי את הסוד, כי אני לא ידעתי. זה רב. אחלה. רב, זה אחד מעליר יו. בערבית רב. כן. זה לחלק... כן. אני לא יודע, אני יודע על אל קרים, אל רחמן. זה בדיוק. כן, זה מהסודי רב. רב. תודה שאמרת לי. אני מברך. רש בית. רב. או כמו רם. בית מבשר? רב ברחמן. זה אינסטגרם. אינסטגרם בית מבשר? אני לא, אולי מפה כאילו? איזה? לא, לא. לא, אינסטגרם. אינסטגרם. רב אל-רחמן, אני כבר מרגיש מבורך, תודה. לא התחלת באסלאם? לא, אני באתי ממשפחה אתאיסטית, משפחה שלא מאמינה באלוהים. אבל הגעתי לשלב בחיים שלי שהבנתי... לא רוצה להתכנס בשביל אסלאם? אני, מה, איך את, כאילו, מי בשבילך מוסלמי? מישהו שהוא מוסלמי? אנחנו מוסלמים, אנחנו אומרים לילה הלולה. כן, כן. אז אנחנו גם, אנחנו אומרים להי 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 בתרבות שלנו, אנחנו אומרים אישברה פרמה קרישנה סאצ'ית אננדה ויגרחה אנאדיר אדיר גובינדה סרווה קרנה קרנה. זה אומר שאין אלוהים מלבד אללה קרישנה. השם אולי שונה, אבל האובייקט, האישיות היא אותה אישיות, אלוהים. ואלוהים הוא המקורי, אין אף אחד לפניו ואין אף אחד אחריו. כולם חוזרים רק לאלוהים, אינשאללה. ככה. אז אני כן, אני מכיר את עצמי כן כמוסלמי, אולי לא באופן חיצוני,
אבל אני כן חושב, מחשיב את עצמי כן. החזות, החזות אולי שונה. כן. בדיוק. כן, אז הלב שלי עם אללה. כן. כן. בדיוק. תודה, תודה. שוקרן, שוקרן. ומה שמך טוב? אני קוראים לי אמירה. אמירה, או. זה לא אייס, זה מנר, זה מנר. נעים מאוד. לי קוראים רמה צ'נדרה. נעים מאוד. הרי קרישנה. אמירה ש... דועה. איך? דועה. דועה, נייס למישהו. דועה. כי אמירה זה שם גם בשפה שלנו, אמירה, זה אחד מהשמות של אלוהים שמצביע על כך שהוא אינסופי. הוא אין לו התחלה ואין לו סוף. אמירה זה מנחה. מנחה, אוקיי, כן. תודה רבה, תודה שהצטרפתם. תשאירו ותהיו מאושרים. הרי קרישנה, הרי קרישנה. תשאיר, תשאיר. הרי קרישנה, קרישנה. הרי הרי. הרי למה? מים אולי, אם יש לך. כן, בכיף, תודה. קרישנה, קרישנה. הרי הרי. הרי למה, הרי למה. רמה, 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 רמה. הרי הרי, הרי, הרי. הרי קרישנה, הרי קרישנה. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Kulam Bechad Hare Kefli Pagesh. You can send me you know an email or whatever and can see if you want to hang out and meditate more. Or you have WhatsApp? Yeah, okay, I can add you. It's +1, because it's... I'm just going to stop this one. Hey, Hare Krishna, nice to see you all. I'm going to catch you up later on the live stream, next live stream video.